אני רציתי לקחת את הסיום של המרחב הזה שדיברנו על הנבחרת ככה ועל הנבחרת ככה ויש לנו מושגים וכבר דברים שהבנו שהולכים כחוט שדרה למרחב קצת אחר. וגם כי ישבתם המון זמן, כל כך כל כך יפה, בלי הרבה לזוז. אז אני רוצה שתשחקו איתי רגע, מוכנים? אבל משחק קטן. את בטוח מוכנה, אני מכירה אותך. נכון? אז אני רוצה שננסה לעשות גל. מכירים גל? אבל רק אחד, כי אני תכננתי לעשות משהו מאוד מאוד מורכב ואני מוותרת על זה. גל אחד שהולך מפה לשם. בואו ננסה. קדימה. יפה. חזרה. טוב, אני לא יכולה להתאפק. עוד אחד. גבה. ראיתם? כל הכבוד לכם קודם כל. למה? למה אני רוצה שתעשו גל אנושי? בעיקר שתחוו רגע את התזוזה הזאת של התודעה, נכון? ישבנו, הקשבנו להרצאות, חשבנו מה קשור למה, ופתאום אני באה עם השטויות שלי ומבקשת מכם לעשות כל מיני דברים. זה גורם לנו... נכון. אני דורון ודרורי. אני מנהלת פדגוגית בירי חינוך וגם אחראית על הסטודיו בין השאר, יחד עם יעקב וסימה. זה מספיק טוב? טוב, אז הגל האנושי, כי יש משהו בתנועה שהוא חסר. אנחנו ראינו את זה בדברים על הנבחרת, תנועה מסוגים שונים במרחב שהיה קצת קפוא, בעיניים של הילדים, בחוויית הלמידה שלהם, בעיניים של המורים, בחוויית היצירה שלהם. אז אני רציתי לדבר קצת על משחק, ואני אעשה את זה מאוד מאוד מהר. ואני אלך לוויניקוט. מי שלא מכיר את דונלד וויניקוט, הוא פסיכיאטר, שהיה פסיכיאטר, מאבות כל הסוגיה של תרפיה במשחק, ממשיך דרכם של פרויד ומלאני קליין, זה המרחב הפסיכותרפויטי בעצם, המרחב של הטיפול הרגשי. עכשיו, מה הוא קשור? מה שוויניקוט הביא לתוך השדה של השיח הזה הוא מושג מאוד מאוד חשוב לענייננו והוא נקרא המרחב המשחקי או מרחב הביניים. מהו המרחב המשחקי, מרחב הביניים הזה? זה מימד, אני ממש מקריאה עכשיו בשביל שאני לא אתבלבל. מימד נפשי שמתייחס בו זמנית למציאות הפנימית שלי שהיא פנטזיה שאני יכולה אולי לעוף בה ואני יכולה לדבר בלי רמקול ושישמעו אותי בסוף או כל מיני דברים משונים כאלה, והמציאות החיצונית. מימד שמחבר בין שני העולמות האלה. אבל גם מהווה מרחב בפני עצמו המימד הזה. עכשיו, אנחנו מדברים גם על שלב התפתחותי בהתפתחות של בני אדם, בגילאי הילדות. אבל, וזה מאוד חשוב לענייננו, זה גם state of mind. זה גם מצב תודעתי, שהוא בעצם המרחב והבסיס ליצירתיות שלנו כבני אדם. לא רק מוצץ או אובייקט מעבר למי שמכיר את המושגים, אלא המרחב שהוא לא ברור. הוא נמצא בתוך היחסים ביני ובין מישהו, ביני ובין אמא אולי בהתחלה, אבל אחר כך עם כל מיני אחרים. ואם יש שם איזה מרחב כזה לא ברור, שהוא בחוץ והוא בפנים, ואפשר לשחק איתו, יש איכות מסוימת שנמצאת שם ביחסים, הוא הבסיס ליצירה והוא הבסיס שלי להפוך למשהו חדש, לאנץ. ואז אני גם מתפתחת כילדה, גם מתפתחת כאדם וגם יוצרת עולמות חדשים. עכשיו, כשמדברים על משחק בעברית, אני רוצה לעשות הבחנה קצרה בין שני סוגים של משחק שהאנגלית עוזרת לנו. פליי. פליי הוא בעצם איזה שפה, פליי או פלייפולנס, איזה איכות שנמצאת ביחסים. הדבר הזה שפתאום אני קמה, ובמקום להיות רק מאוד ככה רצינית ומתרגשת, אני גם יכולה קצת לצחוק על הזה וגם על איך שאני מדברת, וקצת לזוז איתכם, אבל זה רק הדוגמה שלי. זה בעצם שפה של יצירה, שפה של יצירת תרבות, וגם הוויה, איכות בתוך יחסים. נכון? יש גננות ממש ממש טובות שיודעות לשחק עם הילדים, ויש ככה איזו אווירה כזאת שהיא אווירה של גן, זה איכות של פלייפולנס. ויש
עוד סוג של משחק שהוא משחק שנקרא באנגלית גיים, שהוא משחק טכני יותר, הוא אינסטרומנטלי או דידקטי מהמשחקים האלה של סולמות וחבלים, אבל גם כדורסל. זה לא טוב ורע. זה שתי סוגים שונים של משחק, שהשפה העברית כרגע לא נותנת לי לאפשר את ההבחנה. אנחנו חיים היום בעידן של יצירה. כל מי שמתעסק קצת איתנו ונמצא בעולם יודע שהעתיד, גם התעסוקתי הוא כזה, שהילדים שלנו יצטרכו להמציא לעצמם את העבודות. לא רק שלא יודעים במה הם יעבדו, יודעים שהאיכות הזאת של היצירה, של היכולת לעצב את העולם, אפילו במחאה החברתית, אנחנו רואים את האיכות הזו, את היכולת לקום ולעצב את המציאות סביבי. זה יצירה, יצירה מסוגים שונים. אני, תאמינו לי, לא יודעת לצייר. זה לא אומר שאני לא יצירתית. וכל אחד פה הוא יצירתי כשהוא מתחבר והוא יודע מה הייחודיות שלו. יצירתיות בתרגום של המורה, ויצירתיות בלמצוא את הזקן הזה ולראות את האיכות שבו. יצירתיות באלף ואחת דרכים, שכל אחד מגלה אותה בתוכו. זאת אומרת שכמיומנויות או כדברים שהיינו רוצים שינכחו בחיים של ילדים בוודאי, אבל גם קהילות ובטח מורים ומנהלים בתוך המערכת, החיבור ליכולת ליצור, להכיר את היכולת המיוחדת שלי, להעניק אותה, לעשות ריבוי של דברים, שזה כל הדברים ששמענו עד עכשיו בנבחרת, מתחברת מאוד לנושא של יצירה ומשחקיות. אז אני רואה את הנבחרת כטוב בשתי עולמות. גיים, כי הוא מאוד מאוד מובנה, יש אימון, יש משחק, יש מאמן, יש לנו מבחנים, זה לא רק דברים כאלה. יש לנו מסגרת מאוד מאוד ברורה, יש כללים מאוד פשוטים, אני עוקבת אחריהם. אבל זה לא רק זה. בתוכו נפתח מרחב חדש. מרחב חדש של יצירה בדרכי הוראה למידה. מרחב חדש של גילוי עצמי אצל הילדים והמורים כאחד. או המורים ומנהלי אגף החינוך, או בקהילה וכן הלאה. אני אדבר על מורים, כי אחרת אני אצטרך כל פעם כמו סלש של זכר ונקבה. אבל כבר הבנתם, מרחב התפתחות וצמיחה עבור כולם, שהוא יכול להתחיל מדברים שאני מרגישה נוח בהם, וללכת ולהתקדם. כמו שדיברנו בסטודיו של הכיתה ההפוכה. גם בכיתה ההפוכה אפשר להתחיל במקום שאני נמצאת, ואחר כך להתפתח בכל מיני כיוונים. להרחיב את השדה שאני יוצרת בו. וגם בנבחרת, אני יכולה להתחיל במקום שנוח לי. ואחר כך, כשיש לי יותר ביטחון, שאני כבר מאומנת, שיש לי כבר קולגות שאני יכולה לסמוך עליהן, אני יכולה להיכנס יותר לתוך מרחב הביניים הזה, לתוך המרחב המשחקי, גם עם הילדים, גם עם הקולגות שלי, ולייצר יצירות שופעות יותר ועשירות יותר. ובעצם, הנושא של היחסים, יחסים האנושיים, ההומניסטיקה של מערכת העירונית והמערכת החינוכית שלנו, עבור כל האנשים שבתוכה. האור בעיניים הוא איכות שכל כך חשובה לכולנו, גם כשאנחנו הולכים לעבודה וגם כשאנחנו שולחים את הילדים שלנו למערכת. אנחנו רוצים את הדבר הזה שינבע בתוכם, לא כל הזמן ואי אפשר שהכל יהיה זה, לא על זה אני מדברת, אבל כשיש את האיכות הנוספת הזו, כשאני מרגישה משמעותית ויש לי מקום, יש לי מקום שהוא לא בא על חשבון של האחר, יש לי מקום לגדול וליצור ולטעות ולהצליח ולתרום בכל מיני דרכים, אז יש משמעות לנוכחות, תרתי משמע, שלי כילדה או שלי כמורה או שלי כמנהלת. אז יש פה עומק של יחסים ומרחב להתפתחות וגדילה שמביא לתוצאות. אנחנו חיים בעולם שגם מודד תוצאות, אנחנו רוצים לראות גם שהמעמד שאנחנו משקיעים מוביל למטרה המשותפת שאותה הגדרנו. וכמו שאנחנו רואים השותפים המופלאים שראיתם פה, ועוד שותפים בערים נוספות רבות, גם יש פה נציגים מחדרה שמתחילים נבחרות, ומעוד ערים שעובדות איתנו, שאני לא יכולה כזה להזכיר את כולם, אנחנו רואים שהנבחרת, כמבנה שכל אחד יכול לקחת אותו, מצליח לעשות את השילוב הזה בין העולמות. ועכשיו הידיים שלי ינוחו קצת, ויש לנו כמה דקות ככה לשמוע, אחרי כל הדברים האלה ששמעתם פה היום, קצת תגובות, ואז אני אסביר בדיוק מה יש אחרי ההפסקה.
אז אל תהיו במתח. קדימה. אני לא עוסקת בתחום החינוך, אבל אני מאוד מתעניינת בכל מה שקורה בתחום הזה. ומה ששמעתי כאן בנושא הנבחרות הוא בעיקר מקומות שבהם זה הגיע מלמעלה. כלומר, שהרשות המקומית יזמה את זה, או אולי בית הספר. אבל ממה שאני רואה, היישום של זה דורש הרבה מאוד השקעה לצד כל מי שעוסק בזה. והשאלה היא אם יש גם מקרים שבהם זה צמח מלמטה. כי לפעמים כדי להגיע לאותם מקומות, להגיע לרשויות המקומיות, זה דברים שדורשים הרבה חזון ולא תמיד הוא קיים בכל מקום. אני התחלתי את הסיפור הנבחרת בזמן שהייתי מורה. כשהייתי מורה, יום אחד, זה הייתי מנהל בית ספר, ויום אחד המורה להיסטוריה שהכין לבגרות, עזב את בית ספר, נסע לחוץ לארץ. ונשארתי מנהל בית ספר בלי מורה להיסטוריה. ואז אמרתי, טוב, אני אכנס ללמד היסטוריה, אבל אני לא יודע היסטוריה. אז מה שעשיתי, עשיתי נבחרת. אני חושב ש... בתהליך הנוכחי, משהו כמו הסיפור שלי קרה לבטח פה לכמה ולכמה אנשים. כן, בצורה מאורגנת, אנחנו נכנסים כמשהו שנכנס שלרוב מנהל בית ספר, ראש אגף חינוך, עיר, מחליטה להיכנס לתהליך. אבל אני חושב שפה התחברנו לאיזשהו קוד גנטי, לכן גם אני חושב שזה מאוד מאוד בולט ב... בטבריה ובעמק המעיינות שהם התחילו ופתאום זה צמח בקצב נורא מהיר. לא בגלל שזה בא מלמעלה, בגלל שהחבר'ה בשטח רצו את זה. תודה רבה.